היהדות המשלבת, ערכים אנושיים אוניברסליים, ושאיפה לצדק, לשלום, יחד עם אחריותו של האדם, להגן על הסביבה ולשמור על נכסי הטבע. הקשר הנפשי שלהם לארץ שורשי, עמוק ובל ינתק. תנועתכם גם עושה רבות להתחלת תודעת השואה, ככה, מכון משואה בתל יצחק, וכן במסעות חניכיה. במציאות הקיימת כיום בגולה, תנועת הנוער הציוני מתמודדת עם אתגרים לא פשוטים. קהילות רבות שקיים בהם סחף מדהים בקרב הדור הצעיר של היהודים. תופעת ההתבוללות. גורמת להחלשת הזהות ולהתרחקות. מן הזיקה למורשת היהודית ומן המסגרת של הקהילות היהודיות. עובדה חמורה זו מבליטה את החשיבות העצומה של תנועת הנוער ציוני בתפוצות. מבחינה יהודית כל נפש שאתם מצילים מאובדן הקשר עם העם היהודי היא בגדר עולם ומלואו.